מי יכול. נכון. הנה, יפעת אמרתי, איפה את אמרתי, איזה יפעת? יחזור אחורה. לא אמרתי, עוד אחד עולה. מירי, דדו לא פה, נשאר. דדו לא פה, נו, אז מה? מה יש בצד שאני אשאיר לזה? לא, אני לא יודעת. את מהמארגנות. יפית רוצה להגיד כמה מילים. אני יש לי תיעוד. אבל את רצית שנשב במעגל. אני חושב תיתנו למוטי, יהיה לנו פה סטנדאפ קומדי. במצב שהוא נמצא עכשיו כן, יאללה, מוטי, תספר לי שחור. שרית סמדר דיברה, את זוכרת המורה תקווה? מה איתה? ואני אקפוץ אחריו? הוא יתבע בבריכה ואתה תקפוץ אחריו? משפט חזק. בטח ברק בהלם תרבות. רוצה את המורה ליליאן ששמרה עליו. שאמרה לי שאני לא אשמנה כשאני אהיה גדולה. האמנתי לה. הנה אירי. אני רוצה להגיד. הופה! אני שמחה ומתרגשת להיות כאן, אני שמחה לראות את עצמכם. זה כמו בבר מצווה עכשיו. הוריי אהובים, הוריי היקרים. היה מתאים לה, תמיד יותר. אני גם משפטנית במקצועי, למדתי עם מאוד טובה. זה יניב שרר. הרופא נמצא באיטליה. וזו התרגשות וזה כיף, אני חושבת שאם נצליח לשמר את זה, זה מבורך. באמת. אני, תאמינו לי, היה לי בית גדול, אני אומרת לכם, מחר הייתי מזמינה את כולכם, מחר. בית יש, אין בעיה. בית יש? אז אנחנו נרגיש לי, אין שום בעיה. דרך אגב, בשמחה. אדי, איפה אדי? אדי במעשן סיגריה. אדי הציע את הבית שלו, כאילו, את הבית של אח שלו. מול קופת חולים, הבית הגדול, מישהו מכיר? מפגש אחר, זה של אח שלו. במסעדה של אבי איפה. אבי! גם יצא. גם מעשן, גם מעשן. אתה מעשן? אוקיי, לא תדבר אחריי? יש פה עוד מורים? המורים נהגים. מי זוכר מה המורה ליליאן הייתה אומרת למי שיש מסטיק בפה? לא. ברק אמור לזכור. איפה את אמורה לזכור? זה לא יש מסטיק בתחת. מה היא אמורה הזאתי? מי שיש לו מסטיק בפה, לשים באוזן, בסוף השיעור להכניס בחזרה לפה. אף אחד לא זוכר? הייתי מסטיק בפה. אבל אני זוכרת את הבזוקה של האזונות, זה בוודאות, זה משחק. ואת המורה לערבית הערבי ש... רפה הוא הערבי. זה מסכן. עם שיער קצר שם. אבל הוא לא היה ערבי, הוא היה ערבי. לא, היה ערבי. זה היה אף אחד מורה לערבי. זה שלמה מסכן, זכרונו לברכה. אבל החליף אותו. רגע, אחד. דורית, המיקרופון אצלך. שי פנחס. לא, שי. תגיד לי, שלחת למי הודעה? זה לא אני. חצי מהאנשים שלחתי לו הודעה ודיברתי. הלו? חצי מהאנשים מתבלבלים ביני לבין שלומי בגלל שיש לנו... סליחה. איזה הגזמות הוא היום. לא, ממש התפרעת. הוא היה בחלק 2, הוא הפוך. כל השנה שמעתי את המכתב לתת לך, אתה אומר לי שלומי, על מה אתה... ענבל, זה הרגע שלו לסגור את ה... זה אתה עכשיו. יודע, אני באתי היום. בכיתה ז' היא שלחה לך מכתב. זה הזמן. שי, עוד 30 שנה, היא לא הייתה זוכרת את זה. תענה לה עכשיו על המכתב. 30 שנה אנחנו נהיה עם הפיליפינים. אם נהיה. נבוא עם הפיליפינים. כמו שאומרים אף פעם... צריך להנגיש את המקום. כן. תבקש סליחה? לא היה לי רמקול בבר מצווה, זה לא... האמת שאתה צריך לבקש סליחה אז זהו, אז אני חושב סליחה, לא רק ממנה. שזה זמן לבקש סליחה מכולם. מכולן. מכולן. ומכולם. יש גם כולם? או, אם ככה אני צריך לבקש הרבה סליחות. אני לא יודע מה עשיתי.
ברד ואצלנו היה עכשיו. זה קטע מלחיץ. טוב, תתחיל עם מדבל, נו. אני אספר עוברים לי מלא פלשבקים בראש, אבל אני זוכר קטע אחד שאני די, לא זוכר עוד מי זה היה. חפרנו בור, פה היה לנו שתי חקלאות עם המורה סוניה. חפרנו לבור, גם ניר היה... כל החסה. זה היה מלכודת? מלכודת, חפרנו לבור. חופרים מתאמצים, חופרים בור. קבר. היא ראתה אותנו עובדים הרבה קשה, והיא לא הבינה למה אנחנו כל כך מתאמצים ומשתדלים בשיעור הזה. כל ההוראה שאנחנו חופרים וזה עושים, כיסינו אותו עלים ובזה. זה בטח היה עם עודד. ואמרנו, נפצע משהו כזה, בואי, והיא רצה ונפלה ממש לבור. עכשיו, הייתה מאוד קטנה, הבור הגיע עד לכאן. אני לא אשכח שעשיתי כמה דברים פסיכיים, כאילו, חלקכם לא יודעים, אבל יריתי חץ על יפית, ותקעתי לאייל כבשון בתוך הרים. זה היית צריך לעשות בתשובה במקום תשובה. זהו, אז כל הבנות שכאילו, יש להם איזשהו זה, יש אנשים שקיבלו את זה יותר חזק. לא, ברצינות עכשיו. כאילו הוצאת את כל הרגרסיה שלך. אצל אייל זה היה כבשון, אצל אחרים זה היה משהו אחר. אני בטוח שכאילו, הרבה אנשים פה לקחו את הקבוצת וואטסאפ הזאת, במקומות של פלשבקים ועוד זיכרון, בכלל שאתה הולך, מי שלא גר פה בשכונה, אז חוטף את זה קצת יותר. אז זהו, אני מאוד מאוד שמח להיות פה. מיכל, תפסיקי להפריע, נו. אני מאוד שמח להיות פה, אני מאוד מתרגש. וזהו, ואני... לא זוכרת את התקופה עם מיכל? מה זה התקופה עם מיכל? וואי, זה חברים. אני זוכר הרבה... זה משלמים אולי החבר של כל הבנות, לא? אתה זוכר? אתם מפספסים את כל הכיף. מה אתה יוצא לבחור? גם אני אספוני. כן, אבל אתה יודע, אבי, כשאתה יוצא בסיגריה, מדליק? די. אבי, די, הוא רוצה לבקש סליחה, בקש. מהטכנאים. בואי, אתה מבין את זה גם שהיית היצרניה מגרוניה? לא, תכף משחקים נשיקה שעה. הוא לא מבין אבל מעלים זכרונה. גאו לי 5 דקות קדימה. יש מה להגיד. חנה רוצה לספר את הסיפור בוא'נה, היה לנו גם מורה בוריס לנגינה. שיעורי נגינה, בוריס. היא המורה לאנגלית. שרנו לשיר. את זוכרת ששרנו לשיר. מי זוכר מתי? המורה לאנגלית. רגע, כל אחד בתורו. רגע, יש את המורה לאנגלית. זוכרת את המורה סוניה? המורה בזין הוא נפתח. שנייה, יפית רוצה להגיד כמה מילים. סליחה, עורכת דין יפית, בבקשה. אומרים עורכת. עורכת דין בשבילך. סליחה. עוד פעם, סליחה. אני עדיין מתאוששת מהחץ ששי משולם תקע לי ברגל. זה היה קופידון. אבל אני שרדתי. זהו סתם, כיף להיות פה וכיף לראות את כולכם. וסוג של תמונת מראה שלי. במיוחד את מוטי. הופה. אוהבים אותך. מוטי, אתה לא נוהג הביתה, נכון? לא. בקיצור, רגע, אני רק אסיים. כמו ששי ביקש סליחה, אני רוצה להגיד תודה. תודה שאתם יוצא לעורך דין עכשיו. אתם הבסיס שלי והמהות שלי, ובלעדיכם אני לא הייתי אני, וכיף לי שזכיתי בקבוצה כזו. תודה למוטי ולכל החברה המארגנים.
הופה! מתקבל, יש לו מישהו בעיה, משהו, עריכת דין, פלילים וזה, אז זה היא לוקחת אחוזים. לזה היא מתכוונת. טוב, חנלה. חנה דיברה הרבה בוואטסאפ, תן לה מיקרופון, היא צריכה להשלים את הפערים. תירגע מהר. תן לה... חנה, באיזה כיתה אתה זמן? לא תן לי אני מגיל קטן אין לי אומץ לדבר במיקרופון הזה. רגע, אבל תדברו על המורה לאנגלית. מי הייתי בכיתה? המורה לאנגלית. אני מצלם אותך, מה, תיעוד? נשארנו למורה לאנגלית. לא, לא מתקנת. רגע, אני רוצה לספר משהו, מוטי. אני רוצה לספר משהו על המורה לאנגלית. רגע. נדבר עכשיו כל הטראומה שעברה עם שי שלא התייחס. יש לנו פה... אני רוצה להגיד שביקשתי סליחה מדורית היום. תספר לנו למה. היא הרגיזה אותי, מתאחת, ואני קשור למוזיקה, היא עמדה על השולחן, והפכתי את השולחן, הפלתי אותה והיא בכתה וכאב לה, ואני מבקש סליחה. באמת, זה ישב לי תקופה. וואלה, אז היא ברמה הזאת, אני צריך לבקש מכולם סליחה. אתה פסיכולוג נראה לי. לא, אני מקווה שמורנו, אבי מורנו, פיצה אותך על זה. ועכשיו, ענבל רוצה, קודם כל סגרנו מעגל עם שי משולם. אם אתם זוכרות את המורה לאנגלית. חבר'ה, שאלתם 70 שקל, אז תאכלו, חבל לזרוק. ורד רביע של 150. באמת? למי צריך לשלם שיבוא לפה? יאללה, ענבל. טוב, המורה לאנגלית, שי. רוחה. עם המדף. מי זאת כאן? יש פה ילדים, ענבל. ענבל, יש פה ילדים, לא תדבר ככה. איך קראו לה? לא זוכר אותה. אני לא זוכר. היא תמיד הייתה ככה עם הזה, הייתה עושה ככה. היה לה שולחן מסכן. היה שולחן קטן כזה בכיתה. והיא מרימה ומניחה אותה על השולחן. יום אחד עברנו למורה, חיברנו לך שיר. יופי, התחלנו לשיר לה. עררייך רבייך יחפו את בני השולחן. היא התגלגלה מצחוק שיתפה פעולה, חבל הזמן. טוב, אני יש לי אני רואה חזרה, ביי שישן פה. מי? מוטי? לא, מוטי בא מפה לשכונה ישר. אני מבקש לא להסתבך עם המשטרה. לא בוא אישורים. רגע, עוד לא התרשש מאחוריי. תמשיכי. לא בוא אישורים. קורא. בוריס זה היה מורה למוזיקה, לא? זה מורה למוזיקה. כששי לא התייחס אליי, אז אמרתי לנו. בכל מקרה. הכל פה גם אתה רוצה וגם הכל באווירה טובה. הכל באווירה חייבים לעשות... אני הייתי בלהקה. להקה שיפורית ויניב. הוא יארחי תארחם והוא יטפל. הוא היה לכם יניב. יניב. אמרתי לשולחן להשפז אותה בברסילה, שים לשולחן. זה אותה יניב. הוא באילת בכלל. אבל בברסילה, לא? מי זה יניב? יניב שרר, זה שהיה גר אצלי בשביל שלי. הרופא. מה אתם אומרים על המורה?
היית בתמונה שלו. טוב, מי רוצה לדבר? אני אמרתי. מה עם נורית יהודית? נורית, מה איתה? מה היא עושה? באיזה תחומית? היא פסיכולוגית? מה את אומרת? יש לזה לא, שני תואר שני. טוב, תואר ראשון אי אפשר לעבוד, רק תואר שני אתה כבר מתנסה. היא ויניב שרר היו הכי חרשנים. יניב שרר ונורית יהודית, אלה היו הכי חרשנים, כאילו... יפית, אל תשבי ברמה. כל השם פה. לא, באמת, אני רוצה באמת גם להודות. לסיום, אני לא רוצה להציע. למה לסיום? אנחנו רק תתחיל לדעת. רוצה לשתות ממה ששתית. רק לחשוב שילדים שלנו... מוטי, אז ארגנת את כל זה בגלל סגירת מעגל, אה? כל אחד עוד לעצור. אדי, אתה שקט מדי, איפה? וואלה, אני רוצה להגיד תודה, מה זה פשוט יש מטענים, היחיד שלא פרקו אותם. אני חשבתי שכמו בסרטים, נכנס סבלתי 20 שנה. טוב, קודם כל המעמד מאוד מרגש. האמת שאני כבר בשנים האחרונות די מהר בזה מתי זה יהיה, מתי זה יקרה, ואני שמח שזה קרה. מי ייזום את זה? מי ייקח את ה... כן, מי ייקח את הדבר... ירים את המושכות. ברוך השם, מוטי. זה ברוך תפס מוטי, את המושכות ועשה, ומי שמאחורי הקלעים... האמת זה רק מוטי, מאז שעברתי לגור לידו, מולו. זהו. זה כל בוקר שהוא רואה אותי. אז מאחורי הקלעים זאת הייתה מירי. אין בוקר טוב. לא, אבל פעם אחרונה היינו ביחד באיזה אירוע. הוא אומר שחיבקתי הציצים, לא יודעת למה. הגענו למצב של הידרדרות קשה, דיבור, ודיברנו על מפגש מחזור, וזה מה שקרה, מסכנים. גם אתם סבלתם באותו שאנחנו שותים. אז רואים בסוף מאחורי הקלעים זאת מירי. מוטי. תמיד אנשים מאחורה. יש איזה שיר כזה, לא? אני לא זוכר את השיר, אבל טוב, בקיצור. הקיצר המעמד מאוד מרגש, מאוד שמחתי שזה קרה, ברוך השם, ובכלל בוואטסאפ, והופתעתי ולראות את האנשים ואת החברים, זה מאוד מאוד מרגש. וברוך השם, עכשיו אני מנצל את המעמד הזה, היום ראיתי קצת ילד, לא קצת שובב, קצת הרבה. ילד מהמם, עזוב אותך שובב, מהמם. אז אם פגעתי במישהו, ואני לא זוכר, אני מבקש ממנו סליחה מחילה וכפרה. אז נעשה את זה יותר אישי, ותודה רבה ליפית שביטלת את המשלורים של בוקר שהייתה צריכה לבוא להעיר אותי. אני חייבת להגיד שהמורה הייתה שולחת אותי להעיר את אדי ואת מאיר מסיקה. אורן מסיקה. והם לא היו קמים בבוקר, והייתי צריכה ללכת אליהם הביתה, בדלת, ולהגיד להם בואו לכיתה. גר מול הבית ספר. מה זה צייק? כן, היה אפילו טיול שהאוטובוס עצר אצל אדי מול הבית כדי שהוא ירד לבוא לטיול. חיכיתי בחלומות שלי שתבואי מלבד. אדי ואורן יכולים להגיד שהם קמו בבוקר וראו... בוא יפית, בוא ישבי יפה, בנים חלומות, ישבי מוטי. חכה, עוד לא מאוחר. יש לי עכשיו תימניה. יש לך חצי מקום גן ילד. לא, אם זו הייתה מרוקאית. חלק מהחברים למעשה. יפית. גן עדן. של חפית. שהגעה גם בחולון לא יצא לנו לראות אותו, שראינו אותה ולא זיהינו. וכמה חברים פה ברוך השם, אז מסתם השם אולי נתקענו מדי פעם בדרכים וזה, אבל פשוט לא זיהינו. כן, אז ברוך השם אנחנו מאוד שמחים שזה קרה המעמד הזה. ובעוד 30 שנה, 40 שנה גם כן עבר לפה ונסתכל. עוד 30 שנה זה עם הפיליפינית. ואז נעשה, מה? רק את העוצמה של המיקרופון להתקשר ביותר גבוה. אנחנו לא יודעים אם אתה
שמעת, אבל לפני כמה דקות שהיית בחוץ, מוטי הזמין אותנו לבית של אח שלך כבר. תודה רבה. עוד מעט נפתח העונת הבריכה. לקראת הקיץ נפתח. אמרתי למוטי, כל במידה ולא ירצו לעשות פה, אז נעשה את זה לכם בבית, הוא לא פה. אבל הבריכה עוד 3 חודשים תיפתח. כולם מוזמנים. יהיה שמח מאוד. יהיו כאלה שלא יגיעו אבל. יהיו כאלה שלא יגיעו. קבלו את אבישי! להגיע לחצר לגברים ולחצר לנשים. אבישי, קח את המיקרופון עכשיו ותספר לנו את הסיפור עם המורה לטבע, מה היה? המורה לטבע הייתה... כן, הייתה מורה לטבע עם כל הבטריות האלה שתמיד הייתי מקצר לה אותם. היה קיור. קבלו את אורן מנצור! אבי מנצור. אז לא, תביא לי את אורן מנצור. באמת שהמעמד הזה הוא מאוד מרגש. בוא, אבישי. בוא ליד אבא, בוא. מוטי. עוד כוסית מוטי? יפית, הוא קרקע אותי, מה אתה עושה? תביא לו מים. אני לא לשתות, הוא לא נוהג. אני קורא אותך לסדר, מוטי. אנחנו בערוץ 2, אני רוצה לסיים חבר'ה, באמת שהמעמד הזה הוא דבר מאוד מרגש בגלל אני לא יודע אם בתיאוריה לא יודע, בחלומות שלי אף פעם לא חשבתי שאני רואה את כל הפרצופים האלה בצורה הזאת. אתה יודע, אתם יושבים ואתם מסתכלים על כולם ואתם רואים את כולם, איך חלפו השנים ועברו הימים. חזקו הימים. וכל אחד עם התלאות של החיים, נשואים, ילדים, אני לא יודע, חלילה, אל תתפסו אותי במילים, אבל גירושים, לא יודע, אבל החיים לא מטיבים עם הבן אדם בשום צורה. אבל אני יודע שיש פתגם שאומר שהקדוש ברוך הוא לא נותן לבן אדם מה שהוא רוצה, אלא מה שהוא צריך. עכשיו אני מסתכל על כולם ואני אומר, חבר'ה, היינו ילדים, שיחקנו, צחקנו, הרבצנו, כן ברק, הרבצנו, כן. מוטי, אתה היית ילד טוב. הרבצנו, כן ברק, הרבצנו. כמה שהוא דיבר... מה אתה אומר מוטי? אתה הרבצת, הוא לא הרביץ. אני אומר, הוא אמר. לא, הוא לא, אתה. כן, עוד מה לעשות, חברים, ככה היינו, ככה גדלנו, היינו ילדים, ואני חושב שהילדות שלנו, על כמה וכמה, על הילדות היום, הרבה יותר טובה. אנחנו, היה לנו ילדות הרבה יותר יפה, הרבה פחות משעממת. פעם ההורים שלנו היו אומרים לנו, אתם לא יוצאים מהחדר, זה היה בשבילנו עונש הכי גדול בעולם. היום אתה אומר לבן שלך, אל תצא מהחדר, הוא מבסוט, מה אכפת לו? יש לו טלוויזיה, יש לו טאבלט, יש לו מחשב, יש לו פלאפון, הוא סין אימא שלך, לא יוצא מהחדר. אבל זה לא ככה, אנחנו גדלנו את הגדלות האמיתית. מה זה אומר? אנחנו רצינו ללכת ביער, בחורשה, לעשות בחנה על העצים, לשחק בבורות, לשחק בבוץ, גולות, יאללה, לגוגויים. אדי זוכר את הגוגאים? איזה גוגויים, תקלה תקבל 10, תקלה תקבל 20, תקלה תקבל 50. היום אין את זה אבא. היום אני אומר לבן שלי אל תצא מהחדר, הוא מבסוט, לא יוצא, למה? יש לו הכל שמה. נשבע לכם, אני יום אחד באתי הביתה, ראיתי את הבן שלי. ברק, תיקח אותו לעבודה. תן לו משם, תן לו מפה, תן לו משם. אני אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, אני משחק עם החברים שלי. אני אומר לו, איך אתה משחק? אונליין. מה זה אונליין? אני אומר לו,
מה אני אומר, אתה טמבל? זה צחק עם החברים שלך בחוץ, מה זה אונליין? אבא, היום לא משחקים בחוץ, היום משחקים בתוך הבית. חבר'ה, אנחנו גדלנו בילדות אמיתית, בילדות מוחשית. הכל היה כיף, הכל היה פשוט. ובאמת, לבוא היום ולהסתכל עלינו ולהגיד, ברק, באמת, השתבח הבורא. אנחנו, היה לנו את הילדות האמיתית, את הכיף. ובאמת לבוא ולהסתכל על כולם היום ולראות איך כולם התבגרו ואיך כולם קיבלו את המהות של החיים. למה כולם? למה כולם? מה שיעזוב אותנו לך. התבגרת. שתי שערות לבנות. לא משנה, יש לי זקן לבן ואני לא סנטה קלאוס. התבגרנו, אין מה לעשות. אוניברסיטת החיים זה דבר חשוב, רבותיי. ועכשיו אני רוצה להגיד שזה כיף וזה מרגש וזה נחמד להסתכל על כל הפרצופים. ובאמת, באמת, רבותיי, אני לא חושב אם ברק, גם בשיעורים לא הייתה קשור וגם עכשיו. למה? הוא היה תלמיד טוב תמיד. המורות אהבו. אני לא יודע אם אתם זוכרים את המורה מרים שהייתה אומרת, מה הכסף? ברק. חברים, אני אומר לכם שהילדים שלנו והדורות הבאים צריכים לקנות בנו, למה לנו הייתה את הילדות הכי יפה שיש. היינו כמהים לאחרי הצהריים לשחק בחצרות ובחורשה, זה היה מאוד כיף. לא כולם מכירים את החורשה. כולם מכירים אותי. אני לא יודע, אולי אתה מכיר אותה בצורה לא הכי טובה. אתה התגרת שם. אבל... נכון. אין לו סופרסל, זה היה קוד, זה היה... איפה אדי? אנחנו מכירים את כל האזור. כל מקום הכרנו בהם. ממש כיף. ממש כיף לראות אתכם. זוכר את הגלידות, הקרמבואים, עם הקרח יבש. גם בתמונות עשו את האלי וגם עכשיו אתה עושה... לא. שהצביע צמוד לאופניים שלו. אבישי. איפה הסיפור שלך? זה היה מאוד כיף. באמת חברים, תענוג גדול. תענוג גדול. אני מעביר את המיקרופון ברשות, איך קוראים לך? איך קוראים לך? ברק? דבר תורה? ענת, בבקשה. חוויה של זוכרת. פרי שפינטסת עליי, תגידי את האמת. תני לי להרגיש טוב, בחייאת. לא אדישה, עכשיו אני מוטי גרמו לאמא שלי, ויום אחד הוא עבר ואמר לי שלום. ולא התייחסת אליי. אני אגיד לך מה הם כל זה שלום. ואני מסתכלת על הפנים שלכם, ובדיוק לפני שנים. זה מה שאני מזהה. לדעתי לא השתנה, הם אותו דבר. 30 שנה אחרי. לא נראה ככה. נת יוסף זאדה. היא בגן הרביצה. בוא'נה. לא יודעת, הבנות פצצות, הדברים נעים. נת יוסף זאדה. אני רואה חיובי. וזהו, כיף להיות כאן, כיף לראות אתכם. תעלו את כל התמונות הקבוצה ולא כיף לראות אותך. ראיתי אותה בים דווקא, למה? היא הייתה נחמדה אליי. לא יודעת אם אני זוכרת, אבל לא הזכרתי לה, טוב שהיא לא פה, די תפריעי, לא הזכרתי. שלומי, כמה מילים, שלומי. קח ישראל. אני אף פעם לא הייתי טוב במילים, אני במעשים. אני לא יודע מי זוכר, אבל בבית ספר פה בטיולים היה איזה עץ אחד, או עצים,
שהיינו לוקחים את העלים שלהם ובכיתה מורחים אותם, וזה היה פצצת סירחון, ואף מורה לא יכול להיכנס לכיתה, אתם זוכרים את זה? לא, את הבקבוקים הקטנים האלה. לא. זה היה עלים של איזה... ואז איזה מורה אחד הכניס... היה גם איזה מורה אחד עם כיפה, שהיינו כל פעם שהוא נכנס עומדים. מי זה היה המורה? זה היה שלמה. לא המורה לערבית. היה מורה אחד עם כיפה, הוא היה שנה אחת ואז העיפו אותו. בואו נרף הזה היה מסכן. סתם, קצת לצחוק. חברים, אני מאוד... כן? אבא שלך עד היום נראה טוב. מה, הם גרים עוד שם? באותו מקום. עוזי חיטמן. חברים, אני מתרגש מאוד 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 לראות אתכם. אדי! בוא נבדוק. וואלה, הלב דופק. אבל אתה נראה רגוע. תהיו בשקט, תהיו בשקט. שרון מדבר. חברים, אני מאוד מתרגש לראות אתכם. רואים עליך? לא, אתה לא כן. תפשע. רואים עליך, באמת. אתם המשפחה הראשונה שלי. איתכם גדלתי מהגן. אתם גידלתם אותי. אתם גידלתם אותי. לא, זה אתה אמרת. גדלתי ברוך השם. לא, אתם המשפחה הראשונה שלי מהגן. יש פה באמת תמונות שראיתי מהגן ועשה לי טוב. באמת, שרון היית... אחלה משפחה. תודה רבה. כל הכבוד באמת למארגנים שלנו, מוטי מוטי. מיכל. תגיד להם. מיכל, אם אני פותח חברה, את המזכירה שלי, את אלופה, עשית מה שהם לא עשו הם רדומים. באתי לעזרתם, הם זה עזרה רדומים. שלהם. כל הכבוד לכם. בוא'נה, זה שבת, בלעדיכם. מה זה? זה צוות מיכל, בחבל הזמן, צריך להשתמש מיכל, על כולם. מיכל לא ישנה, כל הכבוד לכם. בלעדיכם זה לא היה קורה. התחלתי את זה ביום חמישי ב8 בבוקר, והכנסתי אותה, היא השנייה בקבוצה, הכנסתי אותה ואז התחילה. בוא'נה, אפשר להשתמש בך בזה, איתור נהדרים. זה הכי קשה. כולם שינו את שרון, תגיד להם שאני החבר הכי טוב שלך ביסודי. שי, אתה כבר דיברת? מה אתה רוצה? אבי, סליחה. פתאום הוא אומר לי, אבי, אני לא טוב, שבוע טוב, ערב טוב, מי זה? אומר לי, מדבר מוטי כהן מהשכונה. מוטי, מה קורה? אני אומר לי, בסדר. תשמע, אנחנו עכשיו עושים פגישת מחזור. איזה מחזור? אתה ויוסי, אם לא הייתי רואה אתכם בתמונות, בכלל לא הייתי חושב עליכם. אני אומר, לא, אבל אני אמרתי, אתה זוכר למדת שעושה עליי כולנו. הוא שולח לי איזה בית ספר. מה, כבר אז היית? אני אומר לו, מה אתה מדבר בכלל? הייתי 3 בתי ספר יסודיים. כבר הייתי בשקרים קשה. אתה היית קשרת. אמרתי, איזה בית ספר? כבר הייתי ב2. ברגע שהוא אמר, חשבתי שהייתי 3 בתי ספר. אני אמרתי לאשתי, מירב, אני יש לי פגישת מחזור.